שום. עכשיו זה, השבוע הבא זה... שבוע הבא זה ההילולה של הרב אליהו, אתם יודעים? בקפה בסיוון, נכון? יום שלישי. שלישי בלילה אני חושב, כן? בקיצור, קפה בסיוון, יום פטירתו של הרב מרדכי אליהו. קיבלתי אולי איזה 5 פניות, גם אני ועוד 5 פניות אשתי, לספר, יש היום הילולות בכל הארץ. בסדר? אנשים עושים, אה? בעזרת השם. אז יש, נגיד אני בעזרת השם הולך לקריית שמונה. כל שנה אני בא, חפלה אלוקית. הייתי בטוח שאני בא, זה כבר שנה שלישית שאני מגיע לקריית שמונה, שזה בכנסת, קוראים בכנסת הארי. אמרו לי, שמע, רבנו תגיע להילולה, הייתי בטוח, זה היה 20-30 שאני נכנס, 200 איש יושבים, מחכים, מיקרופונים, מנדולינות, עודים, כל מיני כאלה וזה וזה, ואני מספר על הרב אליהו, ובין לבין יש איזה שירים כאלה, ועל האש, בחוץ, אני שומע את הנפנוף האלוקי, וכו' וכו'. מה שאני רוצה להגיד, זה שהרב אליהו, אם בואו נקשר לתחילת השיעור, הוא היה באמת נשמה כלל ישראלית. ולא פעם ולא פעמיים. לפני שבוע, מישהו בא ואומר לי, תשמע, אני באתי פה לישיבה, בגלל שחלמתי על הרב אליהו, שהוא אומר לי ללכת וללמוד תורה. או איזה, כל מיני דברים עזויים כאלה. זה היה גם בחיי חיותו, כן? גם שהרב אליהו היה חי. כן. גם שהרב אליהו היה חי, אז כמה וכמה פעמים היו כאלה שאנשים באו, אני לפחות שמעתי את זה פעם אחת או פעמיים, אנשים שבאו להגיד תודה לרב אליהו על זה שהם בלילה הקודם או בשבוע שלפני כן חוו איזה סוג של מוות קליני או משהו כזה, והרב אליהו היה אחד מיושבי הבית דין, ואמר, תחזיר אותו בחזרה, יש לו מה לעשות פה. בסדר? שומעים? מה שאני אומר? אתם איתי חברים? שומע, רואה, שהרב אליהו בחיי חיותו היה חי בכמה מימדים, כלומר גם חי איתנו, וגם מדי פעם הולך שם לסיורים של, סיורים של מעלה ומחזיר אנשים כדי שהם יבצעו את הייעוד שלהם. ולפני שבוע בא לפה בן אדם, אמר לי אני רוצה לבוא ללמוד פה. הוא בא? כן, קוראים לו איתמר צור, ישב פה זה כאילו חוצת ג'ינס כזאת, כזה נראה כזה, לא נראה מאיתנו ככה. וזה. כן, נכון, אבל לפני שבוע הוא סיפר לי את זה. הוא אומר לי, תשמע, שמעתי שאתה קרוב של הרב אליהו, וזה זה, אני חייב לספר לך שאני חלמתי עליו. והוא אמר לי שאני צריך ללמוד תורה. הוא לומד פה בשני וחמישי, הוא מגיע לפה. בסדר? בקיצור, מה אני רוצה להגיד בזה? שאנשים כלל ישראלים, הם היו גם בחיי חיותם כאלה, וגם אחרי חיי חיותם. ושהרב אליהו נפטר, אז רגע לפני שהוא הכניסו את ה... נגע לפני הזיבול הבטרייטה, לפני שכאילו מחסים אותו באדמה, ניגש חכם ישוע בן שושן, שהיה מקובל גדול שגם הוא נפטר בינתיים, ודחף לו איזה חבילה של דפים. כאילו לתוך הקבר. כולם הסתכלו על זה, אז, וגם הרב שמואל אליהו בן התמאים, אז חכם ישוע אומר לו, עכשיו אני יכול לספר לך משהו. תדע לך שאנחנו הקמנו בית דין, ומדי פעם אבא שלך, הרב מרדכי אליהו, היה מכנס אותנו, ומכריעים, שעם ישראל צריך גאולה. וכותבים פרוטוקול. אנחנו, מוישה וזה וזה, מכריעים שהגיע זמן הגאולה. אז הוא אומר לו, אני דחפתי את זה לאבא, את זה לתוך הזה, סודי עימדי, שהוא יעלה לבית דין של מעלה, ויביא פה את כל הקלסרים, וכל החיתומים, וכל ההצהרות, הצהרת כוונות, וילך וילחם שם. שומעים מה? זה כאילו משהו... מאוד חזק כזה, שהלמעלה והלמטה הם ביחד כזה. כלומר, זה לא משחקים, זה באמת מלחמה. מלחמה פה למטה ומלחמה שם למעלה. אז אני סמוך ובטוח שאם הרב אליהו נלחם עלינו, נלחם על עם ישראל בחיי חיותו, בוודאי שהוא נלחם עליהם אחרי מותו. ועוד סיפור שסיפר איזה דיין אחד, הוא אמר... דיין, שלא חשוד בסיפורי צפונציק וחלומות שב ידברו, הוא אומר, אני חלמתי על הרב אליהו, שהוא אמר שהוא הגיע לצורך העניין לבית דין של מעלה, אז אמרו לו, תשמע, יש לנו פה כמה מחלקות.
יש מחלקה אחת שאתה יכול להיות שם בפנתיאון, אבל אתה לא יכול להשפיע על מה שקורה בארץ. אז אומרים ככה, אני מעדיף את המחלקה השנייה. לא פרסט קלאס, אני מעדיף את המחלקה, כי אני רוצה להמשיך להשפיע. ככה אותו דיין חלם את החלום הזה. דיין שהוא לא, ממש לא חלמן מקצועי, וזה לא כאילו איזה סיפורי הזיות כאלה. וזה מה שהיה עמוד אחד. היה אכפתניק בחיותו, והיה בעזרת השם אכפתניק אחרי, באחריתו, אחרי שהוא נפטר. יהי רצון שזכותו תגיע לכם ועלינו, אמן כי יהי רצון.